כן, חזרנו. בוקר טוב, גיא לוי, פרויקט 315. בוקר אור, אז אברהם, בוקר אור. טוב, גיא, זה אמור היה לפתוח מהדורות, אחרי שראינו במשך שנים איך הדלפות חלקיות ומגמתיות פתחו מהדורות. פגישת ההנחיה, אחד האירועים המרכזיים שעליהם כתב האישום הזה מבוסס, הפגישה הזו, תכף תזכיר לנו, כבר הופרכה, כבר הוכח בבית המשפט שהיא לא יכלה להתקיים במועד שהפרקליטות הציבה אותה, אבל כל הזמן אמרו שזו פשלה של המשטרה, ואתמול למעשה מתברר שהמשטרה העבירה את הדיווח, בפרקליטות ידעו שזה לא יכל להתקיים במועד הזה, ובכל זאת הכניסו את זה לכתב האישום. ספר לנו מה היה בבית המשפט. יותר מזה, אתמול, כמו שאנחנו כולנו יודעים כבר, על פי של פילבר הוסתר מידי צוות ההגנה, והוסתר מידי בית המשפט, ובעצם לא נכנס לתוך חומרי החקירה. עכשיו, אנחנו מדברים כבר במשך חודשים על אותה פגישת הנחיה, כי פגישת הנחיה בעצם היא הבסיס לכתב האישום. כל התזה של כתב האישום אומרת שבעקבות אותה פגישת הנחיה, אותם 40 שניות, שבעצם נתניהו כביכול אמר לפילבר שני משפטים, לפי שני המשפטים האלה פילבר עבד במשך 3 שנים מאותה נקודה לפי אותם שתי משפטים. ולכן הפגישת הנחיה היא הבסיס לכל כתב האישום הזה, שמיד אחריה פילבר הלך לבחירי משרד התקשורת ואמר להם על שינוי המגמה ושינוי המדיניות מול בזק. אחר כך הוא נפגש עם אלי קמיר, שהיה הלוביסט של בזק, ומיד אחר כך עם שאול אלוביץ', שהיה הבעלים של בזק. בעצם הרצף פעולות האלה, זה מה הבסיס של כתב האישום. זה ככה מתחיל בכל כתב האישום. אם לא הייתה פגישת הנחיה, אז גם הפגישות הללו מאבדות מהמשמעות שלהם. ההפך, הפגישות האלה הופכות להיות הוכחה שאין קשר לנתניהו. כי אם הפגישה של פילבר ונתניהו הייתה אחרי 3 אותן פגישות, אחרי ההודעה לבחירי משרד התקשורת, קמיר ואלוביץ', אז זה אומר שבעצם כל הנושא של שינוי המדיניות מול בזק, וכל הנושא של החשיבה בכלל על הרפורמה של ביטול ההפרדה המבנית בתמורה למתווה הסיבים, כל הדבר הזה בכלל היה אצל פילבר, לא קשור לנתניהו, לפני שנתניהו ופילבר נפגשו. כלומר, כל הפעולות הרגולטוריות שיחסו אותן לפגישת ההנחיה, מרגע שפגישת ההנחיה לא הייתה לפני הפגישות הללו, הרי זה מקבל את הפרשנות, שזה מה שטוענים מההגנה כל הזמן, שזה היה מהלכים מקצועיים שקודמו בצורה רגילה, וזה היה האינטרס הציבורי וכן הלאה וכן הלאה. אמת. עכשיו, כל הדבר הזה, אתמול אנחנו מגלים שבעצם יושבת החוקרת פולינה על הדוכן, ועוברים איתה על הדברים, ועוברים לה, תראי, בדקתם איכונים, אין איכונים שהייתה פגישת הנחיה, בזמן אמת. בדקתם את הכניסות והיציאות של ההבטחה של משרד ראש הממשלה, אין פגישת הנחיה שם. בדקתם את היומן של נתניהו והעלמתם את שתי השבועיים האלה, בדיוק השבועיים הראשונים של הכניסה של פילבר, הגשתם לנו את היומן של נתניהו רק בלי השבועיים האלה ששם אמורה להיות פגישת ההנחיה. ונחשו מה? גם שם אין פגישת הנחיה. עכשיו את היומן של פילבר הסתרתם מאיתנו, וגם ביומן של פילבר אין פגישת הנחיה. עכשיו את כל הדברים האלה אתם יודעים בזמן אמת. אתם מסתירים את המידע הזה מפילבר שיושב בחדר החקירות, ואתם פשוט משקרים לו, יוצרים לו מציאות מדומה על איזה הר של ראיות דמיוניות שלא קיימות. חשוב להבין, זה מתקשר לטובת מי שפחות זוכר את כל הפרטים, מתקשר למה שהולך ומתברר בבית המשפט, וגם העיד על זה יפעת בן חי סגב, שהחוקרים שיחקו בזיכרון של נחקרים ושל עדים, וניסו ושיחקו עם תאריכים והזיזו דברים, וזה חלק כזה לייצר להם גם בניתוח של האירועים אחורה פרשנות שולה של רצף האירועים, איך הדברים מתרחשים. נכון, מעבר ללשחק בזיכרון של תאריכים, הם ממש רואים איך פעם אחרי פעם הם רוצים להגיע איתו לנקודה מסוימת, כמו זה סתם לשם הדוגמה, עולה טענה שכביכול פילבר אמר לקמיר בשם נתניהו, אוקיי? ואז אנחנו רואים אתמול, מראים להם את כל הסדר, מראים להם איך בבוקר הוא אומר, מה פתאום? לא אמרתי שום דבר כזה, לא היה ולא נברא. אחר כך בצהריים כבר הם הביאו אותו למצב שהוא אומר, תשמעו, יכול להיות שאמרתי, אני לא זוכר. ובערב הוא כבר בא ואומר, כן, אני אמרתי. עכשיו, הם פשוט ישרו אותו וכל פעם ניסו ליישר אותו. עכשיו, גם עם אותה פגישת הנחיה, באיזשהו שלב הבינו שאותה פגישת הנחיה לא מסתדרת להם.
עוד לפני שהוגש כתב האישום. ואז רואים איך במהלך החקירה, הציגו את זה אתמול, איך במהלך החקירה מנסים לשחק איתו שבצנה, להזיז איתו את התאריך, קצת אחורה, קצת קדימה, אבל לא יותר מדי קדימה, כי יותר מדי קדימה כבר זה אחרי הפעולות האלה, ואז כבר זה לא שווה כלום, אז מנסים למשוך אותו אחורה. אבל זה לא מסתדר להם, וכשהם יודעים את האמת, הם בכל זאת מגישים את כתב האישום עם התאריכים האלה, שהם יודעים שפגישת ההנחיה לא הייתה שם. ואם אני, בגלל שזמננו מתקצב, יש לנו ממש עוד דקה, גיא, אז תתמקד בזה. מה שמתברר אתמול זה שזה לא נעצר ברמת החוקרים, שכביכול הרשו לעצמם יותר מדי, והפרקליטות שהגישה כתב האישום היא לא שהסתמכה על המשטרה. המידע על כך שזה לא מסתדר עם התאריכים, עם היומנים, עם האיכונים, המידע הזה עבר, והעיד אתמול שזה עבר ממנה לממונים, כלומר לפרקליטות שהגישה את כתב האישום. נכון, ציפי גז היה השם אתמול שכיחב יותר מכולם. ציפי גז, להזכיר לכם, היא זאת שעם יואב תלם, צלש או טרש, עשו את כל נושא הרוגלות. וציפי גז, למי שלא יודע, היום היא שופטת בבית משפט השלום, קיבלה קידום, ויהיה מאוד מאוד קשה להביא אותה לעדות בגלל התפקיד שלה, למרות שאני מקווה שזה בכל זאת יגיע, אבל השם שלה אתמול כיכב. עוד נושא אחד שאתמול עלה מאוד מאוד חזק, זה שבעצם רואים התכתבויות ורואים פעולות של פילבר שהוא מבצע בחקירה, שהוא מבצע בזמן אמת, והם עולים בחקירה, שבעצם פילבר חושש שנתניהו, כי פילבר היה בחול, הוא חושש שנתניהו לא יחתום על מיזוג בזק יס. אוקיי, עכשיו... ממש משפט אחד, גיא, תסביר לנו את המשמעות של זה, כי זמננו נגמר. אני אסביר את המשמעות של זה. התזה של כתב האישום טוענת שפילבר שימש כשלוח של נתניהו. בעצם נתניהו שלח את פילבר כדי לעשות את עסקת השוחד, כדי לגרום למיזוג בזק יס. עכשיו, אם נתניהו שלח אותו, איך ייתכן מצב שבו פילבר הוא זה שחושש שנתניהו לא יחתום, מבצע פעולות. שוב, לא מסתדר לוגית עם התזה של כתב האישום. וגם זה לא יסתדר להם בחקירה, זה לא יסתדר להם בחקירה, לחוקרים זה לא יסתדר בחקירה, אז מה הם שואלים אותו? הם אומרים לו, אם הסניגורים יגידו לך את זה, אז מה תענה להם? הם בעצם מנסים למצוא פתרון לסניגורים. כן, הם פותרים את זה על הדוכן. אנחנו חייבים לרוץ. גיא לוי, פרויקט 315. תודה רבה, בנועל, תודה רבה. ביי.